Alexander Zide was a Zionist hero, became a forgotten memory, and today is more valuable than ever. Abba? Ma. Abba? Ma. In cash. Don Brunsa. Don Vahaitse Brunsa. גנבו את אלכסנדר הגדול? הסינים בסין, נו. בגלל האולימפיאדה הזאת שלהם. שכל המחירים של כל המתכות זינקו בכל העולם. אם אתם רוצים לראות את הפסל, תכינו 100,000 שקל עד שבוע הבא. מה אכפת עם האולימפיאדה עכשיו? But his grandson. מה זה? האקדח של סבא שלי. And his own son. אבא. Won't let him melt away. יאללה, בוא נעשה. יאללה, בוא נעשה את זה. דם, חשבתי שסבא שלך חשוב לך. ממתי הוא חשוב לך, אדוני? כי אני שם זין על כל מדינה זה. האקדח הזה כבר רק פעם אחת הרוצח של סבא שלך, ואם יצטרכו, הוא יהרוג אותו שוב. אין לך משהו טיפה יותר חדיש? כמו נבוט? Half a ton of bronze. בחיים. Heroes never die. אבא. סבא. They get sold.